מצלמות אבטחה ברחובות הערים הן כבר דבר שבשגרה, אבל בעיריית ירושלים הלכו רחוק יותר. מצלמות שמכסות כמעט את כל שטח העיר ומסוגלות לראות את הפרטים הכי קטנים. אבטחה מוגברת או פלישה לפרטיות, דפנה ליאל מביאה הצצה ראשונה למרכז השליטה. רגע, עכשיו תצא הכי פתוח, שיבינו. הילד הזה שהולך לתומו ברחובות ירושלים, סמוך לעיר העתיקה, לא יודע שעובדי העירייה יכולים לעקוב אחרי כל צעד שלו ממרחק של מאות מטרים. עכשיו תצא לגמרי. עיריית ירושלים היא הראשונה בארץ שהתקינה מצלמות שחקים על 7 בניינים, כל אחת מהן נעה ב-360 מעלות ומגיעה לרזולוציה מדהימה. המערכת הותקנה רק לפני חודשיים ונחשפת כאן לראשונה. מטרתה העיקרית להילחם בפשיעה, וכבר יש לה קבלות. השבועיים האחרונים היו לפחות 2 קטטות שונות פה בכיכר ספרא. קטטה אחת שהתחילה בין קבוצת שיכורים אחת. המוקדניות זיהו כבר את תחילת העניין במצלמות. מהר מאוד הזיקו את צוות האבטחה שנמצא פה בלילה, ובשלב השני את משטרת ישראל, מה שכנראה הציל את אחד האנשים, כי מהר מאוד גם נשלפו הבקבוקים השבורים. מבחינת העירייה למערכת הזאת יש עוד יתרון משמעותי. היא סוף סוף מאפשרת לאכוף חוקים עירוניים שלא מיושמים בגלל מחסור בפקחים. עם המצלמה אפשר גם לזהות משאיות ששופכות עפר במקומות לא חוקיים. המצלמה יודעת להגיע, לקרוא את מספר הרכב, ועל בסיס זה אנחנו גם יודעים לתפוס את הרכב, להחרים אותו. עכשיו גם אנחנו, צוותי הצילום, מצולמים סביב השעון במוקד הביטחון של עיריית ירושלים, יכולים עכשיו לשבת ולהסתכל עלינו, לראות אם חס וחלילה אנחנו לא אומרים משהו שלא מוצא חן ביניהם על המערכת החדישה. אבל מעבר לצרכים הביטחוניים אי אפשר להתעלם מכך שכל אחד בחדר הזה יכול להציץ לחדרי מלון או למסמכים שאנחנו מחזיקים ביד. הם גם יכולים לעזור לחברים להגיע למקום חנייה פנוי או להתחמק מהפקקים. בעירייה לא מודאגים ומשוכנעים שהמערכת לא תנוצל לרעה. יש הנחיה פה לאנשים שעובדים פה להקפיד ממש על צנעת הפרט, כי ברור שלמצלמות יש יכולת להיכנס פה למקומות שלא היינו רוצים להיכנס, ואנחנו מאוד מקפידים על הנושא הזה. בעיריית ירושלים מעריכים שהמצלמות יובילו לירידה של 50% לפחות בפשיעה. אם כל אחד ידע שרואים את מעשיו בכל רגע נתון, הם אומרים, הוא יחשוב פעמיים על ההשלכות שלהם.